יומיים לפני שהכריזו על הסגר החדש, באתי למסעדת אמורה מיו בתל אביב. עברו 8 שנים מאז שעשיתי שם ביקורת, והחלטתי שהגיע הזמן לראות אם הציון 8 שהם קיבלו אז, אם הוא עוד רלוונטי. אבל רק סיימתי לערוך את הצילומים ונפל עלינו העוצר. אז החלטתי להזמין מהם משלוח ולעשות בעצם ביקורת כפולה בסרט אחד, גם על המסעדה וגם על המשלוח. בתיאבון. אני בשוק. רגע, זה הפיצה? פיצה ופה יש כן, את הפסטה, ותניח לי על זה. אבל רגע, אם צריך, זה אתה שלומי, בוא תספר לי איך הולך. לא פשוט. זה עסק חדש לגמרי. וכל הגוף כואב לי, אני עושה את המשלוחים, אתה לא יודע... כי אם לא נשרוד, לדעתי זה ייקח עוד חצי שנה בקל. לפחות. טוב, יאללה, אני הולך לבדוק את האוכל. תודה רבה. תודה לך, וואו. ביי. האמת שזה די שוק היה לראות את שלומי. זה לא משהו שתכננו, נשבע לכם. אני ממש לא ידעתי שהוא הולך להביא את המשלוח שהזמנתי. גם כשהתקשרתי להזמין, נתתי את הכתובת וכו', לא הזדהיתי אפילו. אז זה די קטע, אני באמת בהלם עדיין. טוב, בואו נחזור למסעדה. יש לנו שם את המנה הראשונה, אני אארגן פה את הדברים שהבאתי בינתיים. זה אותם מחירים פה שהיו פה לפני 200 שנה שהייתי פה? כן, אותם מחירים. נכון? מה זה? המנות קצת השתנו, יש מנות שיצאו, מנות שנכנסו. יש לכם איזה פסטה עם אנשובי, נכון? בוודאי, יש לנו גם את הסוזנה וגם את המאסימו. סוזנה טעמים יותר דומיננטיים, זה גם עם רוקפור, גם עם אנשובי. אני אישית מאוד ממליצה עליה, יש נגיעות של לימון גם. יש את המאסימו, מנה קצת יותר מעודנת מבחינת הטעמים. סוזנה זאת אשתו, נכון? סוזנה זו אשתו, כן. כל המנות פה זה המשפחה שלו מאיטליה והמשפחה מפה. אז אשתו נועזת וצעקנית ובועטת? איטלקיה אמיתית. כן. אמו! Non più tra i farfalloni amoroso, notte giorno שגעת אותי, זהו, שגעת אותי. le belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor. גבינת הקפרזה שאכלתי במסעדה הייתה מצוינת, היא ישראלית. בישראל יודעים להכין, שוב פעם, היא לא, מה לעשות, זה לא מוצרלה איטלקית, אבל היא ישראלית, המחיר סביר, הטעם היה נהדר, אין לי משהו רע לומר על זה, ובטח לא על הפוקאצ'ה שהייתה שם. פה אני אוכל את האנטיפסטי, תראו איזה נדיבות, הוא באמת ממש ענקי. יש לנו פה כל כך הרבה דברים, מאפונה ירוקה, גזר, פטריות, בטטות, גבינת פטה, והדבר השמן הזה פה, שזה חציל מוקרם. אלוהים אדירים, במה אנחנו נתחיל? בזה. טוב, הרבה יגידו, נו, אנטיפסטי, לא חוכמה. אם יצא לכם לאכול, הוא מאוד מזכיר את האנטיפסטי שמקבלים שם במסעדה. הוא מאוד טעים לי. לא ספוג בשמן, לא משהו מזעזע כזה. בול. אבל אנחנו לא נסתם. אנחנו נחזור עכשיו לאכול את הפסטה במסעדה, ואז אני בודק את הפסטה במשלוח. נתחיל לעבוד על הפסטה? בתנאי אחד. את יודעת שיש כאן מכשיר איטלקי למדידת פסטה? לגודל של מנה? הידעת את זה? אני יודעת ששוקלים את הכמויות לפני ההכנה. יש פה מכשיר מהכפרים באיטליה. בואי, אני אראה לך. בואי. אני באה? בואי. איפה זה? באמת את לא יודעת? לא. יש פה כל כך הרבה דברים שפשוט בואי תראי. קל להתבלבל. את רואה את הדבר הזה? בבקשה. ראיתי את זה, ובאמת שלא ידעתי לא. עכשיו תקשיבי. טוב, בואי נחזור לשולחן, לא נפריע לכולם, אני אסביר לך על זה. אחרייך. באיטליה, במסעדות איטלקיות ביתיות, בא בן אדם, זה הכמות, כל הפסטה שעוברת כאן. תראי כמה מעט לאדם. בגלל זה אנחנו ככה והם ככה, את מבינה? זה לזוג, זה לשולחן יותר גדול וזה למשפחה, מבינה? אני אומרת רק לספגטי. רק ספגטי. אני רוצה שתיכנסי למטבח ותמדדי כמה שמו לי בסוזנה שלי. סוזנה. בחיים אל תעשי את זה, זה עץ מלוכלך. תגיד, רצית לעשות את זה באמת?
או, זה פרמיז'ן. כן. הוא קצת מלוח, תיזהר. הוא אמור להיות שמחה. מלוח. כן, אבל ישראלים נוטים להגזים. זהו, זה נכון. הפסטה שקיבלתי במסעדה הייתה באמת על דנטה, כי ביקשתי על דנטה. אם לא מבקשים באמורי מיו, לא מקבלים על דנטה. התלבטתי אם בכלל לקחת פסטה הביתה, שהיא, אתם יודעים, היא לא תגיע על דנטה בוודאות, היא רותחת עוד אבל. מה שלקחתי זה, לקחתי פסטה על בסיס פנה, עם ירקות, אפילו לא זוכר את השם של המנה, זה לא משנה. תראו איזה מנה עסיסית. טוב, אני לא צריך את כל הדברים האלה, אולי קצת פרמיז'ן, אבל אני אוהב קודם לבדוק לפני שאני מוסיף את הגבינה. טוב, אני כבר רואה שלא צריך להוסיף את הפרמיז'ן, יש פה המון גבינה. אם הייתי עכשיו במסעדה ומבקש על דנטה מקבל את זה, לא הייתי מרוצה. משלוח, שוב, זה לא רך מדי, זה לא משי, הם לא נדבקים אחד לשני. אתם רואים, הם ממש מחזיקים יפה מאוד מעמד אחד, אין שום בעיה, לא מתפרקים, לא מפורקים, וגם לא רכים מדי, מעביר. פיצה. רגע, קודם אנחנו חוזרים לעיקרית, כי שם הזמנתי סינטה שצריך לאכול אותה, אבל כמעט חיה, מה שלא יקרה בבית, לצערי. ג'ורנו. כמה פסטה אתה מביא לבן אדם, תגיד לי? אנחנו מביאים כמות של פסטה שבאיטליה זה בערך ל3-4 סועדים. אם לא יותר. אני חוזר עכשיו הרי למסעדות, לביקורת שנייה. כן. לא אשכח לעולם את הביקורת הראשונה. אז זה לא הציון כמו מה שזה גרם לי לאפיסת כוחות. מה היה? זה היה בערך לפני איזה 8 שנים בערך, ופשוט קרסנו. אנשים הגיעו מכל הארץ. מה, לאכול? אתה אז נתת בביקורת לופטו, שזה עם פילה בקר. כמות של חודשיים גמרנו ביום אחד. וזה גם היה רק עד 6-7 בערב, אז סגרנו. פשוט זה היה משהו לא נורמלי. אני זוכר שבאמת עשינו אייטם למחרת בלילה כלכלי. נכון. שהיה פה תור באבן גבירון, נכון? אמת. עכשיו אני פתאום אני נזכר. כן, אמיתי. טוב, בוא נראה מה יהיה אבל עכשיו, אני עדיין מחכה למנה העיקרית. תיאבון. תודה רבה. צלחת לוהטת, זהירות על הידיים. ואת יודעת מה צריכה לעשות עכשיו? כן. להביא לי צלחת קטנה, כי אני רוצה מהר להוציא, כי אני מעדיף את זה אין בעיה, בסדר רר. גמור. שלא יהפוך להיות לי well done פה פתאום, אלוהים ישמור. טוב, הביקורת היחידה שיש לי להגיד להם על הסינטה, זה תביאו מראש צלחת נוספת, שזה לא באמת יהפוך להיות well done, כי גם כשמבקשים לוקח זמן, אבל אנחנו עמדנו בזמנים, והבשר היה מאוד טעים, דרך אגב הוא גם היה עם רוקט שם וזה. טוב, הפיצה, טוב, אני לא הולך לאכול את הכל, אנחנו תואמים. פיצה שמביאים הביתה במשלוח, את זה אתם כבר בטח יודעים, הכי טוב, לקחת, להכניס לתנור 3 דקות במקסימום שיש לכם בתנור, זאת אומרת לחמם אותו מראש כמובן, ואז הפיצה חוזרת להיות מה שהיא הייתה. אני בחרתי פיצה שגם, כמו בפסטה, הלכתי פחות או יותר על אותם שילובים, יותר ירקות, יותר גבינה, ועכשיו אנחנו ניתן ביס, וכפי שראיתם גם, יש שם תנור פיצה אימתני והבנה בהכנת פיצה. את הרוקט מוסיפים בסוף, כן? לא בתנור, חס ושלום. טוב, הם יודעים להכין פיצה. דרך אגב, אני גם בדקתי את זה פעם בזמנו. אני חושב שעוד הייתי בביקורת הקודמת. שלומי אפילו למד ברומא. התמחה בהכנת פיצה. הפיצה מעולה. קינוח. ואבוי. אפשר לקבל כדור אחד? חייבים לסיים. קודם כל עם האפוגטו. אני יכולה להטביע לך עם אספרסו? להטביע לך מעט, זה מעדן. לא שישמע. אין לי, אבל אפשר לקבל כדור אחד כאילו בעסקית? יש אפשרות. למה לא אמרת לי? איזה אפוגטו, או טובע בקפה, או סמי פרדו, כל השמות אותו דבר. זה באמת, זה לא גלידה, זה מעדן. מה אתם חושבים שהזמנתי הביתה? בדיוק אותו דבר. הנה אפילו הקפה, אספרסו, לא שאני צריך, סליחה. יש פה מכונה ראויה מאוד. בוא נראה איך זה מורגש בבית, כי אני ממש
לא הולך לאכול את זה עכשיו. תראו איזה יופי. בול, בול. שוב פעם, זה לא באמת גלידה, זה שמנת מטורללת. טוב, הגיע הזמן הסיכומים ואני אעשה אותם פה. אז כאמור, הארוחות די זהות במחיר בסביבות ה-200 שקלים. במסעדה עצמה יש לי פה את מה ששילמתי שם, שילמתי 75 שקלים על עסקית, ואז לקחתי את הסלט קפרזה ואת הפסטה כעסקית, אבל הייתי צריך להוסיף עוד 110 שקלים לסינטה, ויחד עם הקינוח והשתייה הגענו ל-205 שקלים, ולמשלוח אני משלם 215 שקלים, האנטיפסטי עולה 42 שקלים, הפסטה והפיצה כל אחד 66 והפוגטו 41, ועכשיו אתם בטח אומרים, רגע, איך זה יכול להיות? שאם הסינטה זה עלה אותו דבר, פה לא אכלת בשר, זה היה עסקית, כאן הזמנתי הביתה משלוח. אז זה אולי הפער. לגבי ציון, בלי ספק אני משאיר את הציון הקודם, כי שוב פעם, נכון שכולנו אוהבים לברבר ולומר שאנחנו רוצים לאכול את הכל פסטה עבודת יד ורוצים הכל לאכול כמו שהם עושים באיטליה, וכאן יש רוב הפסטות זה פסטות יבשות, נכון שמוטסות מאיטליה, זה לא פסטות ישראליות, מרגישים. מסעדה מאוד פשוטה, מאוד טעימה, כן יודעת לעשות את הדברים שצריך ביד, ובלי ספק אני משאיר להם את הציון 8 מחוייך במדד שלנו.